יורם פרקט עוסק במכירה והתקנת פרקטים מכל הסוגים. פרקטים למינציה, פרקט שכבתי ופרקטים מעץ. יורם פרקט מעניק שירות עד בית הלקוח ללא כל התחייבות וייעוץ חינם לכולם. יורם פרקט מביא לכם עד הבית מבחר פרקטים גדול במיוחד תחת קורת גג אחת. היצע פרקטים עצום שלא תראו בכל מקום. יש לנו 12 מותגי פרקטים וכ-450 דגמי פרקטים למינציה, והכל מגיע אליכם הביתה. כל השמות, כל המותגים, מכל הסוגים. רק יורם פרקט, נגר מוסמך, שלמד גם עיצוב פנים, מומחה אמיתי לפרקטים ומוותיקי ענף הפרקט בישראל. אם פניתם ליורם פרקט, אתם יודעים שפניתם למקצוען הטוב ביותר בתחום הפרקטים בארץ. מאחורי יורם פרקט רזומה עשיר של פרויקטים מפוארים ועשרות לקוחות מפורסמים שבחרו יורם פרקט. השירות של יורם פרקט קנה לו מוניטין רב, יחס אישי, שירות VIP, ליווי צמוד מההתחלה לאורך כל הדרך וגם שנים לאחר סיום ההתקנה. יושר ואמינות אצל יורם פרקט מעל הכל. יורם פרקט לא סוכן מחירות בחנות ולא איש שיווק. כאן לא תשמעו מידע לא מדויק או לא נכון רק כדי לסגור. ועל כך יעידו בשמחה עשרות לקוחות ממליצים ומרוצים מכל רחבי הארץ, שישמחו לפתוח את דלת ביתם בפניכם ולהראות לכם את רצפת הפרקטים היפה שביצע להם יורם פרקט, ולהמליץ לכם בלב שקט על יורם פרקט. יורם פרקט מחירה והתקנה, לדעת שבחרת את הטוב ביותר. 050-9911-998. תודה ולהתראות.